פרופסור גלי. ידידים יקרים, כל שנה כשאני בישראל, ידידי שולי מבקש שאני אבוא להיות איתכם. זה לא הצליח. הפעם הבטחתי. ולי היה מורה גדול מאוד, בשם שאול ליברמן, זיכרונו לברכה, היה גאון הדור. 17 שנים למדתי איתו, אצלו, ממנו. הוא תמיד אמר לי, אל תבטיח, כי אם אתה מבטיח, תקיים. ופעם הבטחתי, ולכן אני כאן. בשבילי האמת היא, זה אירוע מרגש מאוד. למה? כי אנו באים, כולנו לפחות, ממקום אחד, מסיגט. בכל מקום שאני בא, נוסע די הרבה, כתבתי די הרבה על כל מיני מקומות. בכל מקום, איכשהו סיגט נמצאת. אפשר להגיד שאני כתבתי רק על סיגט. גם כשאני מזכיר את פריז, איפה שגחתי, וכולי וכולי וכולי, בוושינגטון, בניו יורק, סיגט בפנים. זאת אומרת, אמנם אני עזבתי את סיגט, אבל סיגט לא עוזבת אותי. אני עדיין חושב על העיר הזאת, מנסה לחקור את מה שקרה לה מאז ומתמיד. לומד ולומד ולומד, כל מיני אופקים חדשים, ישנים, ולא מוצא את הכל. וכשאני רואה אתכם, ולוחץ את ידכם, מחבק את ידידים שהיו לי ושישנם עדיין, איכשהו זה נוגע למיתרים מאוד מאוד כמוסים. ואני עדיין מתרגש מכל זה. היום זה ג' סיוון. בדרך כלל, היורצייט שלי זה בית סיוון. כי בבית סיוון, הטרנספורט האחרון של סיגט, הרביעי והאחרון, הגיע לבירקנאו. ולכן יש לי תמיד יורצייט לאבא י"ח שבט בבוכנוואלד. אבל סיוון, בית סיוון, זה אמא ואחותי הקטנה. וזה בשבילי משהו מאוד מאוד מטריד וכואב ומהלב, כי אני עדיין רואה אותה, מתרחקות, ואז עדיין לא ידענו שום דבר. הרי אנחנו מסיגט, לא יכולנו לדעת, ולא ידענו. האמת היא שאילו ידענו, אילו היו אומרים לנו מה שמחכה לנו, רבים מאיתנו לא היינו הולכים לתחנת הרכבת. כי היו אפשרויות. לנו הייתה משרתת נוצריה בשם מריה, והיא הגניבה את עצמה לתוך הגטו. אני זוכר את זה ממש. ודיברה עם אבי ז"ל, והיא אמרה, אדון ויזר, לי יש בקתה בהרים. תבוא איתי. היא לא ידעה שום דבר על מה שיקרה. כמובן שלא, לא קרא עיתונים, היא לגמרי לא ידעה לקרוא. אבל היא הגישה משהו. היא אמרה לי, אבל תבואו, יש לי בקתה, אני אטפל בכם, אני אדאג לכם כולכם. אילו ידענו, כמובן שהיינו הולכים, בטוח שאבא היה הולך מבית לבית, כי הוא היה שתדלן בעיר, והיה מסהיר, אבל לא ידענו. עצם הדבר שאנחנו לא ידענו מטריד אותי, עד היום הזה. בכל פעם כשאני רואה אנשים, נגיד, שעומדים ברומו של עולם, אני שואל אותם, נשיא ארצות הברית, וכולי וכולי, למה אנחנו לא ידענו? אתם ידעתם, למה אנחנו לא ידענו? וזהו זה, לא ידענו. ולכן בבית סיוון כשהגענו, הרושם שלי היה מאוד משונה. פתאום חשבתי שזה קיבוץ גלויות. אני בא מבית דתי, בחור ישיבה, עכשיו קיבוץ גלויות.
למה? שם היו יהודים מכל קצווי העולם, ושטיפלו בכל הדברים שעוסקים בהם. היו סנדלרים, והיו חייטים, והיו תלמידי חכמים, והיו מכולם, קיבוץ גלויות. למחרת כשכבר היינו יומיים אחר כך, 3 שבועות, ואנחנו כבר באושוויץ, אמרתי לעצמי, ריבון העולמים, באושוויץ קיבלנו את התורה בשבועות. איזו תורה אנחנו מקבלים כאן? אתם רואים שכל ההגות שלי תמיד הייתה הגות על יסוד החינוך הדתי שקיבלתי. ושאני ממשיך בעצם ללמוד, אני לומד ולומד ולומד. אני כתבתי, פרסמתי, כ-60 ספרים פרסמתי. ורבים מהם בעצם הם ספרי מחקר על היהדות שלנו. תלמוד, מדרש, חסידות. וגם משום כך המינוח שלי, הטרמינולוגיה שלי, הייתה דתית, אמרתי, יש מוכרח להיות איזשהו מימד מטאפיזי דתי למה שכאן קורה. אז קיבלנו את התורה, איזו תורה הקדוש ברוך הוא נתן לנו כאן. והחידה הזאת נשארה איתי עד היום הזה. או אני כותב על כל מיני נושאים אחרים. אבל הדאגה האמיתית, הספק באמונה, הכל, איכשהו קושר את העולם הפנימי שלי עדיין לאותם הרגעים. כי האמת היא להגיד, כל מי שיודע, יודע. החיים אינם עניין של שנים, אלא עניין של רגעים. בסופו של דבר, סוד הרגעים הוא שיגדיר אותנו. רגעים טובים, נדיבים, חינניים, מלאי אהבה לזולת, לעם. וגם רגעים נוראים של כאב, נורא, וייאוש. אגיד לכם, בין הרגעים שנשארים איתי, תמיד לא יהיה גם הרגע הזה. אנשי סיגט. איך אומרים, אילו הייתי רב, הייתי אומר, זו הקהילה שלי. אני רק סופר, מחנך, ואתם בעצם שייכים לעולם, ליקום הזה ששמו סיגט. סיגט זה יותר מהעיירה גיאוגרפית. יותר ממקום היסטורי. זה משהו שמעבר. יש מימד טרנסצנדנטלי לסיגט. לכן כשאנחנו מדברים על סיגט, מחייכים חיוך מאוד נדיר, שרק איש סיגט יבין את סוד החיוך הזה. למה? כי כל אחד זוכר משהו, ומצרפים את המשהו הזה מכל אחד, מקבלת איזה מין תמונה של רמברנדט ושאגאל, איזה מין צירוף. ותמיד כואב. פעם הראשונה שבאתי לסיגט, זה היה 20 שנה אחרי שעזבתי אותה. ונסעתי, איש לא ידע, לא רציתי להודיע לה, ובאתי ככה. האדם היחידי שידע שאני בא, שכתבתי לו, זה לייבי ברוקשטיין. ואני זוכר שבלילה, הלכתי לבית שלי, גרו בזרים כמובן. למה? כי, שוב פעם, כשעזבנו את סיגט, לפני, היינו בביתנו, היינו בתוך הגטו. אנחנו בילינו את הערב להרביע את האוצרות שלנו. אמא את הדברים שייכים לנרות שבת, אני יודע. אבא ודאי את הכסף. אחותי הקטנה את הצעצועים. ואני, היה לי שעון זהב שקיבלתי מהסבא שלי, דודיה פייק מפיצ'קב, לבר מצווה. זהב.
ואותו החבאתי קרוב לעץ שהיה אצלנו בחצר. אמרתי לעצמי, נראה, אם השעון עדיין קיים. ובכן, בחצות הליל, אני עכשיו במקום זר. אילו אלה שגרו בו, אחריי, היו רואים אותי בחצר, בחצרת היו, לא יודע מה שהיו עושים. אני בוכה, מוצא את השם. אז אני לוקח את ביד. אתם מתארים לעצמכם את המחשבות שעלו בי, הרגשות שעלו בי. כי זה היה הדבר האחרון שנשאר מכל שפעם הילדות שלי הייתה. מחזיק. בסופו של דבר החזקתי אותו למקומו. למה אמרתי שמשהו ממני יישאר כאן. אפילו הסיפור הזה אומר משהו. אני כל כך קשור לסיגט, למרות שחייתי בפריז וחייתי בניו יורק ומלמד בבוסטון וכולי. זה סיגט. רציתי שמשהו שקיבלתי מהסבא יישאר שם. זה בעצם הסיפור של כל הסיפורים שלי. ולכן תאמינו לי שבשבילי זה חוויה נדירה להיות איתכם כאן. וכל אחד אומר לי, אני מכאן או משם. אני זוכר את מה שהמדרש מספר, את אליהו הנביא, שהוא בעצם מסתובב בעולם ואוסף את דמעות היהודים שסובלים. איזה דמות נהדרת. לוקח דמות. ואני אומר לעצמי, מה תפקידי, שוב פעם, כסופר, כמחנך, כאדם שרואה את עצמו כעד. אנחנו נראה כולנו עדים. איך אומר ישעיהו הנביא, עדים אתם לה'. אומר התלמוד, כי הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם עדים, אני ה'. אם אינכם עדים, אני לא ה'. באמת. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כוח כזה, שהכל בידינו. אם אנחנו לא עדים, פתאום הוא לא הקדוש ברוך הוא. הכוונה היא פשוט לתת לעדות, לא רק את הכוח, רק את המסתורין הנהדר. שהעד הוא החשוב בהיסטוריה. והוא כמובן שצריך להיות עד אמת. אין דבר יותר גדול מאשר עד שקר. אבל רבים מאיתנו, וכאן יש כמובן גם כידידה של מרים מכביה שהיא כותבת גם על סיפור הזה, ולוי כתב. עד היום אנחנו לא יודעים איך לעשות שהעדות תהיה מלאה. עדות אמת, שתהיה מלאה. אני כתבתי הרבה, אבל לא מספיק. בתוך 60 הספרים, אולי 4 דנים באותה תקופה. למה? אין לי הכוח. ותמיד לכן, כשאני מסיים ספר, אני יודע שזה עדיין לא זה. יחד איתכם, ותודה לכם. אני חושב שאולי כשאני אסע מכם, אני אדריך לכתוב דף נוסף. וזה יהיה דף של הודיה. אני באמת כולי הודיה לכם, שאתם נשארתם מי שאתם, עם הזיכרונות שלכם, עם העבר שלכם, עם המלנכוליה שלהם, שלפעמים היא זו של הומור, עם כל מה שעושה את האדם, להיות לא רק עד, אלא יותר מזה, עד של הנצח. וכן, אני מודה לכם.
באמת מקרב לב. תודה.